הרמטכ"ל רב אלוף בני גנץ, מפקד זרוע היבשה אלוף גיא צור, מפקד בית הספר לקצינים אלוף משנה אבי גיל, מפקדי צה"ל בעבר ובהווה, סגל הפיקוד וההדרכה של בה"ד 1, סגל הפיקוד וההדרכה עד בה"ד 1, זה אתם, משפחות יקרות, תודה רבה לכם. הרי בלעדיכם הבוגרות והבוגרים לא היו מגיעים הנה, ואני מודה לכם בשם כל אזרחי ישראל, תודה רבה שוב. וכמובן, אחרונים, אבל ראשונים, בוגרי ובוגרות קורס קציני היבשה. יש לי פינה חמה בלב לבסיס הזה, שבו סיימתי גם אני את קורס הקצינים. זה היה לפני עשרות רבות של שנים, בזמן מלחמת ההתשה. המטוסים, מטוס, אני זוכר אותו, שטס מעלינו היה פנטום. זה השתנה, והשתנו גם דברים אחרים, אבל אני יכול להגיד לכם שטאיטו כבר היה פה. וכמו כולם, גם אני קצת פחדתי ממנו, ובו בזמן כיבדתי את יכולתו להשליט סדר ומשמעת. ולכן תבינו שכשעמדתי מולו עכשיו, נדמה לי 45 שנים מאוחר יותר, קשרתי את צרוכי הנעל לוודא שהכל בסדר. תודה לך, טעיתו. בוגרים ובוגרות, אתם היום הופכים למפקדים. ומפקד הוא זה שנותן דוגמה אישית לפיקודיו. זהו מקור סמכותו, מכאן נובעת יכולתו להוביל אנשים בשדה הקרב, גם במחיר סיכון חייהם. כך עשו אבותינו וקודמינו, יהושע בן נון, דוד המלך, יהודה המכבי, בר כוכבא, טרומפלדור, מפקדי המחתרות ומפקדי צה"ל לדורותיהם. כולם היו חדורים באותה רוח, רוח של שליחות, רוח של גבורה, רוח של אהבת המולדת, ורוח של הגנת האומה. אתם, קצינות וקציני צה"ל, באים מכל חלקי הארץ וגם מכל חלקי העם, גברים ונשים, חילונים ודתיים, ותיקים ועולים, יהודים ולא יהודים. אני רוצה לראות על מגרש המסדרים הזה ייצוג שוויוני יותר של כל חלקי החברה שלנו. זה נכון וזה צודק לכולם, ואנחנו פועלים בכיוון זה בימים אלה. בוגרים ובוגרות, אי אפשר להפריז בחשיבות השירות שלכם כמפקדים בצה"ל. כי בסופו של חשבון, צה"ל הוא הגורם העיקרי
שמפריד בין גורל עמנו לפני הקמתה של מדינת ישראל לבין גורלו אחריה. רק היום איראן חגגה 35 שנים למהפכה האסלאמית, והחגיגה הזאת במרכאות הצטיינה בקריאה החוזרת ונשנית להשמדתה של מדינת ישראל. ובכן, השאיפה להכרית את העם היהודי ומדינתו, השאיפה הזאת לא עברה מן העולם עם כינון המדינה. מה שהשתנה זו היכולת שלנו להתנגד למבקשי נפשנו ולסכל את מטרתם. משה דיין כתב את המילים הבאות, הוא אמר, זו ברירת חיינו, להיות נכונים וחמושים, חזקים ונוקשים, או כי תשמט מאגרופנו החרב ונחרטו חיינו. עליכם, מפקדים צעירים, מוטלת החובה והזכות להחזיק בחרב דוד. חרב זו בידיכם האיתנה היא התנאי הכרחי לשלום, אבל קודם כל היא התנאי הכרחי לקיום. והקיום שלנו מחייב שננצח במלחמה אם זו נכפית עלינו, ולנצח בקרבות שבין המלחמות. זה היה ונשאר היעד העליון של צה"ל, וגם שלכם. וכדי להשיג את היעד הזה, ניצחון במלחמה, דרושה אחריות מפקדים, דבקות במשימה, גם בתנאים הקשים ביותר, אפילו אלה שנראים לכאורה בלתי אפשריים. ודרושה מעל הכל יוזמה. בלי יוזמה אין דבקות במשימה, ובלי יוזמה קשה מאוד להשלימה. היוזמה היא שאפשרה לנו ליטול את גורלנו בידינו, היא שאפשרה לתיאודור הרצל לפעול להקמת הציונות, היא שהביאה להקמת המדינה ולהקמתו של צה"ל, היא שהביאה לנו את הניצחונות במלחמות, היוזמה, והיא שהביאה לנו את ההישגים הגדולים במבצעים ופעולות, אלה הידועים ואלה העלומים במספר רב מאוד. היוזמה היא זו שמערערת את האויב, היא מעבירה את גורל המערכה לידינו. היוזמה הזאת מנחה את צה"ל, היוזמה הזאת מנחה את הפריחה הכלכלית והטכנולוגית והמדעית של ישראל, היוזמה הזאת צריכה להנחות אתכם. ועל כן אני מצפה מכם שתגלו יוזמה תמידית, שתאתגרו את המפקדים שלכם ביוזמות שלכם, כפי שאני מצפה מהם לאתגר אותנו. אני מתרגש להיות פה, אני חושב שזה ניכר, לעבור בשורה הארוכה הזאת ולפגוש את הצעירים והצעירות שנחלצים להגנת מדינת ישראל. וגם התרגשתי לראות בכניסה לבה"ד 1 שם את תמונתו של אחי יוני, זיכרונו לברכה. בתמונה רואים את הרמטכ"ל יצחק רבין, זיכרונו לברכה, מעניק ליוני את סיכת הממ"מ. שנים לאחר מכן, כשנה לפני נפילתו באנטבה, נפרד יוני מגדוד השריון עליו פיקד. הנה מה שהוא אמר: אני מאמין באמונה שלמה ביכולתנו לבצע כל משימה צבאית שתוטל עלינו,
ואני מאמין בישראל ובתחושת האחריות הכללית שצריכה ללוות כל אדם הלוחם על גורל מולדתו. מפקדים ומפקדות, אני מאמין בכם ואני ועם ישראל סומכים עליכם. שאו ברכה, עלו והצליחו. תודה לראש ממשלת ישראל מר בנימין נתניהו.